היו כבר חופשות. היו כבר חופשות. אתה למדת ממני מהמעברים, נכון? על הטינדר של החופשות, את שמעת? לא, מה זה הטינדר של החופשות? פותחים בחופשה טינדר? גלעד ילון פה. שלום, גלעד ילון. בוקר טוב. טוב, זה לא לפתוח טינדר בחופשה. בהחלט לא, אבל הממשק של האפליקציה החדשה אולי יהיה מוכר לחלק מאיתנו. אפשר להתחיל להסביר כמה זה דומה והכל, אבל בואו תראו בעצמכם. שמנו צילום מסך של טינדר, לעומת צילום מסך של האפליקציה החדשה בשם Holiday Swap. המטרה שלה, כמו שאתם רואים, אפשר לעשות לייק, אנלייק, וככה בעצם להחליק בכל העולם. על כל מיני מקומות, ניסינו גם בתל אביב, וזה מתחיל לעבוד גם בארץ. היי, מגניב. זה פשוט, אני מגיעה לאתונה, ולא הזמנתי מלון, אני פותחת את האפליקציה, והוא מתחיל להראות לי מקומות. כן, אבל אלכס, הרעיון פה הוא לא רק שהוא מראה לך מקומות, גם זה בחינם. זה בחינם או במחיר סמלי של דולר ללילה, שזה בעצם, אפשר להגיד שזה כמעט חינם, בטח אם משווים את זה למלונות. זה בעצם גילד אנשים שמחפשים החלפות, נכון? נכון, יש פה כמה אפשרויות. יש פה אופציה, מין גרסה מתקדמת כזו שמחליאה ב-Airbnb, Couchsurfing וטינדר, שבעצם הכל ביחד יוצר מצב שאני יכול להחליק, למצוא משהו שמתאים לי בכל העולם, או ביעד ספציפי לפי פילטרים שאני בוחר. זה יכול להיות ספה, זה יכול להיות וילה, זה יכול להיות חדר. כמובן שזה כרגע בשלב התחלתי. זה צריך ליצור מין קהילה, שיהיו דירוגים, שיהיה קצת יותר אמינות בין משתמשים. אני לצורך העניין הצלחתי גם לפתוח את הספה פה למעלה באולפנים שלנו בראשון לציון, והצאתי לאנשים לבוא ולישון באולפני וויינט. יש קופצים? כבר קיבלתי לייקים, קיבלתי לייק מבוגטה, קיבלתי לייק מטורקיה. מבוגטה? שוקו. זה רעיון מדהים, אנחנו גם נעשה להם רעיונות. זה אחלה ביזנס, אולי גם אתה יכול גם להציע את המשרד שלי. בשמחה, כן, אחלה ביזנס. וזה מתחיל כאן, וכמו שאמרתם, יש גם את אפשרות להחליף ראש בראש. כי בעצם כל משתמש יכול להחליט אם הוא רוצה לארח, כמובן שלא חייבים, אבל צריך לפתוח מין פרופיל התחלתי שמראה גם איפה אתה נמצא, כדי שעשו גם לך לייק. והאופציה השנייה זה באמת לבחור תאריכים. ברגע שאתה מקבל את הלייק, אתה יכול להציע לבן אדם אפשרות להחלפה בתאריכים ראש בראש, ונגיד שאני רוצה לנסוע לניו יורק ואני אחפש חילוף שמישהו ייכנס לי לסבל בתל אביב בזמן הזה, אולי נמצא מישהו שמתאים לו וכולנו נרוויח מכל העסק. כמה הורדות כבר יש לאפליקציה המקבילה הזאת? יש, לפי המייסדים של האפליקציה, יש כבר מעל 340 אלף משתמשים בכל העולם, מעל 180 מדינות שהאפליקציה זמינה בהם ואפשר להשתמש ולגלוש בה. ואם הקהילה הזו באמת תעבוד עם האג'נדה הזו של לטייל, לשתף, יכול להיות שנראה פה משהו מאוד מאוד מתקדם. יש גם כל מיני פיצ'רים מגניבים של להוסיף אטרקציות וטיפים, ויש אפשרות לראות מפות של אנשים עם טיפים שהם שמים, וכמובן גם כל אחד יש לו פרופיל שאתה יכול לראות מה הוא מציע, איפה הוא נמצא. זה מין רשת חברתית כזו. שם האפליקציה? יש לזה שם? כן, Holiday Swap. Holiday Swap. אני עדיין נתקעתי על זה שאנחנו מחליפים את השפה שלנו שם למעלה. באולפן, כן. Holiday Swap, סגור. אם אתם רוצים, אז רגע, איך מוצאים את השפה בראשון למי שרוצה? זה אפשר לחפש מקומות? כן, אפשר לשים פילטרים, אפשר לשים תל אביב. כמובן שתל אביב במקומות כאלה זה ראשון, זה חולון, זה בת ים, זה הכל ביחד. ולהתחיל להחליק, ואם לא שמים יד ספציפי, זה פשוט מחליק בכל העולם, וזה סתם נורא מגניב וכיף. האמת שמגניב. וכל הפרטים, איך בדיוק נרשמים, מה צריך, מה לא צריך, כמובן בערוץ החופש. יאללה, הספה שלנו פנויה, חברים. תודה, גלעד. תודה לכם. הראשון זוכה. הראשון זוכה.